שמעו דוגמה מאלפת להבין מה זה לעמוד בניסיון, להבין מה זה עוצמה. שמעו, ראובן, שמעתם על ראובן? מי לא שמע על ראובן? שבטי יה עדות לישראל, ראובן בכורי אתה, כוחי וראשית עוני, יתר שאת ויתר עז, פחז כמיים, וואו, ראובן, צדיק יסוד עולם. ראובן הצדיק משבטי יה. מה היה? הוא אמר לאחים שלו, מה פתאום? בשום פנים ואופן. אנחנו לא הורגים את יוסף, לא כלום. אנחנו, יהודה הציע למכור אותו. מה בצע? כי נהרוג את, את אחינו וכיסינו את דמו. ראובן אמר, בואו נשליך אותו לבור. מה אנחנו נגיד לאבא שלנו? מה נגיד לאבא שלנו? מה נגיד לאבא שלנו? נהרוג אותו? מה נגיד לו? שים אותו בבור, הוא ימות, נגיד לו באמת, הוא מת. לא נשקר. מי מגיע לו מוות? אכן משמיים, הוא ימות. הנה יש פה בור נחשים והקרבים. אם הוא רשע, הנחשים ייקחו אותו. בוטי שמו אותו בבור ולא קורה לו כלום. דיברנו על זה בשבוע שעבר. ראובן, התורה מספרת. מה התורה אומרת? שראובן אומר, השליחו אותו הבורה, ויד אל תשלחו בו. מה כתוב בהמשך? למען השיבו אל אביו. שמתם לב מה התורה מעידה על ראובן? התורה נותנת פה עדות. מה העדות של התורה? למה ראובן עשה את זה? זה יהיה התחכמות. אתם תזרקו אותו לבור, אתם תלכו, כשאתם תלכו אני אקח את יוסף ואני אחזיר אותו לאבא. וישוב ראובן אל הבור, וירא כי אין יוסף בבור, ויקרא את סבלותיו, ויאמר, הילד איננו ואני אנה אני בא. וואו. אתם שומעים מה חזל אומרים? רבותיי, תתפסו את הכיסאות, אל תיפלו. אומרים חזל, עכשיו תקשיבו מה אני מדבר איתכם, ובואו נבין מה אנחנו שווים. אומרים חזל, נורא והיום, תקשיבו רבותיי, זה מזעזע, וינו עמות הסיפי מכל הקורא. אומרים חזל מזעזע, אם היה ראובן יודע, שיכתב עליו פסוק זה בתורה, למען השיבו אל אביו, היה לוקח את יוסף על הכתפיים, ומביא אותו לאבא שלו. זאת אומרת, אני לא מבין. ראובן לא עשה מספיק, הוא עשה מספיק, הוא יכל לעשות יותר, הוא יודע שהפסוק הזה יכתב עליו. ואני שואל לכם, תעצרו שנייה, במי אנחנו מדברים? שנייה, באיזה אברך? מאיזה כולל פה באור יהודה? מדברים במי? במישהו מהדור שלנו? החזון איש? לא. חפץ חיים? לא. רבי יעקב חצירה? לא. שמעון בר יוחאי? לא. דוד המלך? לא. ראובן, שבטי יה עדות לישראל. חותמת! אתם תופסים על מה אני מדבר איתכם, אנשים שאין להם חטא, לא חטאו בחיים שלהם. כל השבטים לא חטאו בחיים שלהם חוץ מחטא אחד, מכריית יוסף. זהו. אין להם חטאים. בנימין מת בחטאו של נחש. למה? כי אולי השתתף במכירה. הם לא יודעים מה זה חטא, הם לא יודעים איך נראה חטא. אתם יודעים? פחד אימים. משתפים שכינה. אתם יודעים? קדוש ברוך הוא, טוב, תשמע, תשתתף איתנו במכירה, אתה עשירי. מניין. סנטר. אתה חותם? חותמת. תראו לי מישהו שישתף את השכינה. את השכינה הוא לא יכול לשתף. אתם יודעים מה אני מדבר איתכם? מטורפים אנחנו. אנחנו מדברים על שבטים, אנחנו מדברים כאילו, בוא נע, אתה מדבר פה על אנשים, זה לא בני אדם, זה מלאכים. אין דברים כאלה. רבותיי, ראובן עומד, ואומר, תשמע, אני אעשה פה איזה מערוף, אני עושה מהלך, אני אעשה פה איזה קטע, לזרוק אותו לבור, אני אחזיר אותו לאבא. אבל אני חזל, תראה, אם ראובן היה יודע מה ייכתב עליו בתורה, שימו לב מה זה ערך עצמי. אם ראובן היה יודע מה ייכתב עליו בתורה, הוא מתאמץ עוד יותר, הוא מחזיר את יוסף על הכתפיים הביתה. זאת אומרת שאפילו לראובן יש עדיין, כביכול, לפי חז"ל, מה שהם אומרים, מי יודע שיכתב עליו, אתם יודעים, בן אדם בדרך כותבים עליי, וואו, אני שווה, ראובן! אם אתה תדע, אני אשאל אותך שאלה, אם אני שואל עכשיו את הבחורים היושבים פה, הצדיקים האלה שיושבים פה, אם אתה, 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 אני, אנחנו, היינו יודעים, לא, לא, ראובן, לא אנחנו, אנחנו בכלל, היית יודע, שבשמיים עכשיו הקדוש ברוך הוא מכריז ואומר, מצביע עליך ואומר, אתם רואים את הבן שלי הזה, כל פמליה של מעלה, הקשיבו, שקט! מלאכים, שרפים, אופנים, בוודאי שאתם שומעים את השמות האלה, מלאכים, שרפים, אתם רואים את זה באחד המחת. מי שיראה פעם אחת, מלאך אחד, פעם אחת, אתה תראה אותו, אתה לא תקום יותר. אותה יוצק בת קול בשמיים קרוז, שקט, כל מלאכים הלאה. כל המלאכים, דממה. שרפים, דממו ממזמר. אומר הקדוש ברוך הוא, בניי, מלאכי מעלה, פמליה של מעלה, ראו את בני זה. חז"ל אומרים, הקדוש ברוך הוא, מתגאה, שמח, בוכה, על רווק שדר בכרך ואינו חוטא.
אתם שמעים? אם אני שואל אתכם שאלה, אילו היום אתה, עם כל הניסיונות שיש לך בדרכים, היית שומע את הקדוש ברוך הוא צועק את השם שלך? תנו כבוד למשה, לדוד, לאברהם! צדיק יסוד עולם מחזיק מעמד בדור כזה קשה! הוא זרק את האייפון! הוא עזב את החברה שלו! הוא מתפלל שחרית במניין גם בקושי! הוא מניח תפילין! רבותיי, תקשיבו, הזוהר הקדוש אומר, יהודי שקם בבוקר ולובש בבית, מתעטף בתלית ותפילין בביתו, והולך מעוטר בתפילין ותלית לבית הכנסת, יוצאת בת קול בשמיים. אם היינו שומעים את זה, אין אחד שלא יעשה את זה. ואומרת, אומר הקדוש ברוך הוא ככה, כביכול, הבו יקר לפלניה דיוקנה דמרה. תנו כבוד לפלוני, לאיש הזה, למשה, לדוד, לאברהם, הדיוקן של האדון שלו, הדיוקן שלי. תנו לו כבוד. למי אומר למלאכים? אתה יודע איך היית הולך ברחוב? כמו טווס. וואלה, השם, אמרת השם שלי. אנשים רואים, כתבו אותם באיזו שורה בעיתון, ככה למטה, שאפילו המתים לא רואים את זה. השם שלי בעיתון! ראית? אני רואה את זה. מי אתה מעניין בכלל? מי מכיר אותך? לא, לא, אבל השם שלי. הנה, ראו אותי בתמונה. אתה רואה אותו מאחורי העמוד, רק את העין שלו. תראה, תראה, הנה אני. הלו, הנה אתה. אם אתה היית יודע מה בורא עולם מדבר עליך בשמיים, יש מעם הידבר האל אדוני כי ידבר שלום עבדו. אתה יודע איזה כוח היה לך לעמוד בניסיונות? אני אגיד לך איזה כוח היה לך. היה לך כוח של יעלום של מיליון דולר שלא מוכרים אותו בעשר שקל. הוא אמר לי, הוא לקח אותי. אין לקח אותי, אין אמר לי. היית יודע מה אתה שווה. למה אתה נופל? כי אתה לא מעריך את עצמך נכון, אח שלי. זה נקרא חוסר ביטחון עצמי בעבודה. זה נקרא, רבותיי, חוסר ויגבל ליבו בדרכי השם. זה נקרא ענווה פסולה. יש ענווה שהיא ענווה טובה ושהיא ענווה פסולה.